עכשיו בהופעה של זמר. יש פה כל מיני שירים שלו. זה לא... איתן, שים איזה שיר. לא יודע, אחי, אני לא יודע אם יש משהו פה קופי רייט. אוקיי. יש פה עוד מישהו. רגע, נראה לי שהאיבנט התחיל. הנה, האיבנט התחיל. כפי שאתם רואים, האיבנט התחיל. הנה, הוא נכנס להופעה. הנה הוא. תופים. רואים? הנה, עכשיו הוא מנגן. אוקיי, כפי שאתם רואים, ההופעה מתחילה. היא עוד מעט תתחיל. כרגע אנחנו פשוט מסתכלים. הנה, הוא מתחיל לשיר. אנחנו מנגנים. כפי שאתם רואים, אנחנו מנגנים. הנה, הוא נכנס. אנחנו גם איתו בהופעה. כי איכשהו הצלחנו להיכנס בקיצור. הנה, עכשיו אנחנו מנגנים שירים שלו. לא יודע מי זה. נכון. אבל יש שיר אחד שאני מכיר אצלו. Tony's one, it's what it. אוקיי, כפי שאתם רואים. זה הבמה, יש פה... אני גרוע בזה. את ה... את השונא ישראל. כפי שאתם רואים, אני גרוע בזה. כן. אנחנו מנגנים גרוע. הנה, שומעים את המוזיקה ברקע? כן, אני שומע. בוא נקווה שזה לא קופי רייט. הנה הוא, זהו, זהו, אתם רואים? אני אחזיק את בוא שזה לא קופי רייט! ושלא יגעו לנו בזה! אוקיי, עכשיו אתם רואים אותו. כולם פה רוקדים ברקע, אני לא יודע מה קורה פה. כן, למה שרקדו? אוקיי, כרגע אנחנו עושים איתו מוזיקה. עם בן אדם, לא ידוע. זה הזמר הזה ששונא ישראל. סייקניק אמר. מה, את כל מה שהוא אמר אמיתי? כן. אוקיי, עכשיו יש שירה. זה ההופעה הכי משעממת בעולם. במיוחד לי, כי אני הצלם. איזה שירים גרועים יש לו. יאללה, כמה זמן? יופי, יופי, סוף סוף, מתח! טוב, עכשיו זה זיקוקים בהופעה שלו. איך לוחדים על כל כך הרבה בקשים בו זמנים? הנה, רואים אותו פה. זה אנחנו. איך לוחצים על כל כך הרבה בקשים בו זמנית? כן. אני אשים את השם שלי בפורטנייט על המסך. אני נשבע! אם אתם רוצים להציע לי רפרנס. אני אשבר פה! עכשיו אנחנו שומעים את השיר הכי משעמם בעולם. נכון. טוב חברים, אם נהנתם אז יאללה ביי, סיימנו.